סליחה? את יודעת אולי מתי תיגמר המלחמה? 100 שקל. אני מקווה שאתם מרוצים. היינו עלולים להיהרג. או גרוע מזה, להיות מסולקים מבית הספר. זה הארי פוטר. אני שאלתי מתי תיגמר המלחמה. 100 שקל. אבל את לא ענית לי. זה שאת לא הבנת את זה, זה בסדר גמור. 100 שקל. עומדים לרדת טפטופים לפחות עד יום שלישי הבא. זה תחזית מזג האוויר. את יודעת מה? צודקת. עליי. 100 שקל. טוב. ל-22 למרץ אנחנו עושים 100 שקל ראשונים מהאימור שלך לשלישי לרביעי ערב פסח. אנחנו עושים על 31 למרץ פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. האם נמכר? זה פולימרקט. נמכר? נמכר! את שקרנית ואת רמאית ואת רק מנצלת מימוש של האנשים שרוצים להפסיק את המלחמה הזאת. טוב, סליחה. את יודעת מה גברת? את צודקת. הנה עכשיו אני אגיד לך. אוקיי. התאריך של סיום המלחמה. כן? 100 שקל.